אביס ידועה בראש ובראשונה כחברה להשכרת רכב בארץ ובחו"ל. סוכני הנסיעות, חברות העסקיות ולקוחות פרטיים בוחרים בנו בזכות השירות שלנו, החל מביצוע הזמנה, דרך קבלת הרכב השכור וכלה בהחזרתו. כאשר לקוח מגיע הנה לאחר טיסה, הוא מעוניין לקבל את הרכב שלו ללא עיכובים. כאן בעצם נמדדת חוויית השירות שלנו. כאשר נציג אחד בדלפק מטפל בלקוח, נציג אחר מכין את רכבו במגרש. וכך אנחנו מצליחים לקצר את זמן השהייה של הלקוח בסניף. אביס היא חברת הליסינג המובילה בישראל, עם עשרות אלפי לקוחות, קטנים כגדולים. עשרות מנהלי תיקי הלקוח נמצאים בכל הארץ, עם מטרה אחת ויחידה, לדאוג לשקט הנפשי של כל הלקוחות שלהם. לעובדים בחברות ההייטק ובמיוחד בחברה מובילה כמו מטריקס יש דרישות רבות בכל מה שקשור למכונית הצמודה שלהם. אני יכול להעיד שהלקוחות שלנו רוצים אביס. אצלנו באביס לא תשמע מישהו אומר, עזוב את זה, זה לא חשוב, לא צריך לתקן את זה. הבטיחות והשירות הם אצלנו תמיד במקום הראשון. בקרת האיכות שלנו גורמת לנו להיות תמיד יעילים יותר, טובים יותר ומהירים יותר. באלקטרה יש 900 כלי רכב של חברת אביס. כשיש תקלה ברכב, כל דקה היא גורמת לנו לנזקים ועולה לנו כסף. אני יודע שטלפון אחד במערך השירות של אביס יעמוד לרשותי. מה שמייחד אותנו זה השקיפות המלאה שלנו. איש המחירות והלקוח מביטים על אותו מסך מחשב. מה שזה רואה, השני רואה. לא מסתירים כלום. בנוסף, הלקוח מקבל מאיתנו פירוט מלא של היסטוריית הרכב, ויוצא עם אחריות ועם התחייבות שלנו לקנות ממנו את הרכב בעתיד. אנחנו בעצם עוקפים את הלקוח בטבעת של ביטחון, וזה קריטי בעת קניית רכב. כדי להבטיח שכל עובד יעבור הכשרה מקיפה ויסודית בהתאם לתקן הבינלאומי של אביס ויעניק שירות מיטבי, אחיד, מקצועי וברמה הגבוהה הנדרשת ממנו, בשביל זה הקמנו את אביס אקדמי. מדי שנה אנו מכשירים כאן מאות נציגי שירות, דיילים ומנהלים. כל עובד חדש שמתחיל את דרכו בחברה, מתחיל אותה כאן. הכשרה איכותית, מקצועיות ללא פשרות, צוות מנצח מיומן ומנוסה והשאיפה המתמדת לתת ללקוחותינו את השירות הטוב ביותר. בזכות כל אלה, אביס הינה חברת הליסינג, ההשכרה ומכירת הרכב המובילה בישראל.